עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. אני כרגע גיליתי ששלחתי את הילד שלי עם חולצה אפורה, ושהיום... אוי, אין לה חברה שהיא אני. אני לא רק מתזכרת את החברות, היום חולצה לבנה זה זה, אני מראש שולחת עם הילדים שני תפוחי אדמה, שתי זה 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 זה, וכבר יודעת איזה אימא כושלת תשכח, וכאילו כי יש לך בסטנד ביי. אני לא מאמינה שרויטל ויטלזון יעקובס, הם כל השוקעות מוציאה אותי רע. איך זה קרה? מוציאה את כולם רע. באמת. הרי איך כולם אתם אומרים לי, את הכי שקרנית, כי ב... קליפ של האימא המושלמת, אני בוועד של א', אני בזה, אני באמת בכל הוועדים. גם אני, נו. אבל אני בן אדם הפקתי, כאילו בעבודה שלי שום דבר לא נופל בין הכיסאות. אבל עם הילדים, אני אקח את הילדה לחוג כשהוא יתבטל, אני אשלח את הילד לגן בחולצה אפורה ביום שצריך לבוא עם חולצה לבנה, אני לא אשלח את ה... אני נשמעת עכשיו ממש כמו הקליפ שלך, אני לא אשלח את התפוח אדמה עם הביצה ביום שצריך, אני... משהו שם נופל בין הכיסאות. טוב, אז נגיד שלום לאימא המשקיעה שמוציאה את כולנו רע, שלום לרויטל ויטלזון יעקובס. מה נשמע? מה שלומך? אנחנו נתחיל בפתיח של שבט אימהות, אימא כמוך, ואנחנו צוללות לתוך שיחה על הומור וילדים. מאוד עיקר אותי כשאמרתי שזה נושא השיחה. למה? אני מודה. בתוך כדי זה לא מצחיק. ובתוך כדי, ברגעי השפל, אני לא מביאה את הפאנץ' הכי טוב. יוצא משם דברים לא טובים. גם אצלי, אבל להסתכל על זה אחר כך. אוקיי, זה כן, אז אפשר. סבבה? אז נלך על הפאנץ'. אז נלך על זה? בסדר. סבבה, אוקיי. יאללה, פתיח ומתחילים. ברוכות הבאות לאימא כמוך, אני קרן איתן, ובפודקאסט הזה נגלה שאימהות אמיתיות הן לא מושלמות, ואימהות מושלמות הן ממש לא אמיתיות. אוקיי, אז התחלנו ב-120 קמ"ש, אז נגיד שלום שוב, גם למאזינות שהצטרפו אלינו, אז אני קרן איתן, מובילת קהילת שבט אימהות, ותוכנית הליווי לאימהות אחרי לידה, שבט אימהות, חפשו אותנו בגוגל ובאינסטגרם, והיום נמצאת פה מישהי שאני כבר 6 שנים נושאת את עיניי אליה. ובצדק, ובצדק. עוד לפני שהיו לך 5 ילדים. וואלה. כן, נכון, זה היה לפני נכון, שזוהר נכון, נולדה, okay. והיא מצליחה עבורי, ובאמת דיברנו על זה לפני הפתיח, גם אני עושה את זה היום, אבל זה כזה די בעקבותייך, כן, אתה השראה, לצחוק על הרגעים המאוד עצובים ומבאסים שיש לנו ביום יום, נגיד זה שעכשיו הילד שלי, ובניגוד לבנות שלי, לא אכפת, בטוח שאכפת לו, שהוא עכשיו בחולצה אפורה, כשכולם בחולצה לבנה, זה כאילו, אני מרגישה חרה עם זה, אבל אני רוצה לנסות לצחוק על זה, כדי, כי מה, נהיה כל היום בבסה? לא. לא, נכון. למה, ואין זה חברה כזאת כושלת שהיא בין עבודות ויוכל להביא לו עכשיו חולצה לבנה במקום, או שאין לך פרצוף לבקש? אין לי פרצוף לבקש. באמת? ואני כאילו לא מספיקה. אני לא מספיקה כלום. זה בסדר, יאללה, בסדר, בוא נצחק על זה. נו, אני נותנת לילדים שלי הרבה דברים אחרים. זה טירוף, זה טירוף. אני פחות טובה. זה טירוף, והכל נהיה עוד יותר מוגזם, ואימהות לוקחות על עצמן עוד יותר משימות ועוד יותר על הלב. בדיוק ראיתי לחברה שלי שאני והיא חולקות 44 קבוצות וואטסאפ, נכון? אתה יכול לראות את הטיימינג. כן, זאת משותפות. תגיד, זה לא משוגע. זה משוגע. זה ממש משוגע, ואז אתה גם לא יודע, היררכיה בין המשימות, הכל מאוד מאוד קשוח. אמא שלי הייתה, היינו הולכים לעבודה, היא הייתה הולכת לעבודה, אנחנו נוסעים באוטובוס לבית ספר, זהו, והיא הייתה כנראה נושא תפילה שנחזור הביתה בשלום. כל האמצע, בידי שמיים, בידי גורל. ואני חושבת על זה הרבה, כן. אני דווקא חושבת שזה היה פשוט הרבה יותר רגוע. זה כאילו, את לא יודעת מה קורה עם הילדים שלך, את לא יכולה לדעת אם הם עכשיו עם חולצה לבנה או אפורה, אם הם הביאו את האוכל לבית ספר או לא, עם כל זה, אבל את כאילו חיה לך באיזשהו עולם שבו הכל בסדר. לא יודעת, לא, אני קשה להאמין שדור האימהות שלנו היה כזה שלב, וזה גם צעד, כמובן, תלו אישיות, אם הייתה איזו אימא חרדתית במיוחד, אז... את לא חושבת שלא היה שלב אף פעם? לא משנה מה? כאילו, לא, נראה בטח לי... שלא. כן, נראה לי שאימהות... ולפני זה כאילו... היו מלחמות עולם, בדיוק. זה הרצף. זה, ולפני כן היה צריך לצוד ממותה. בדיוק, כאילו, לא, היה... לא. יש דאגה ודריכות, אבל אני לא יודעת, תראייני אולי, תדעי לך שאם שלי תשמח לבוא, דווקא אני אומרת ששואלים אותה את זה, רק אי אפשר לסמוך עליהם, כי הם גם שינו בטח את הזיכרון שלהם מפעם. שזה דרך אגב מה שאני אוהבת בעשייה שלך. אני מרגישה
שההומור הזה כאילו מנציח, לא בצורה כבדה ומתלוננת, אבל מנציח את העובדה שהדברים האלה קיימים, הקושי הזה קיים. אני, הפוסט הכי חשוב, שאי פעם כתבתי, היה בסוף הקמפינג הזה האחרון, שכתבתי בעוד 20 שנה, נדב יגיד, אני אגיד שאיזה סיוט היה התקופה שמטיילים עם הילדים, והקמפינג, ונדב יגיד, תפסיקי, את תמיד התלוננת ונהנית. פוסט זה נכתב כדי שאני אזכור. אני מתלוננת ואני לא נהנית. לא נהניתי. וזה חשוב, כי כאילו אנשים, זה, את מנפחת, מגזימה, זה, לא. לא, בעוד 20 שנה, שאת תגידי, היה מהמם, לא, אני לא אגיד. אני לא אגיד. את אימא שלך, אבל לא, את לא תהיה פית המציאות, ואז הם יוכלו לשלוף לך את הפוסט הזה, כמו ששולפים היום לכל הפוליטיקאים את מה שהם אמרו לי. לא, אני לא, אני אי אפשר, את אי אפשר לדעת, אבל כמו שאת אומרת, היום דברים כתובים, כתובים בסלע. הכל מתועד. הכל מתועד, הכל מקפיץ לך זיכרונות מת, זיכרונות מת. ותגידי, זה שהילדים שלך רואים את כל התלונות האלה, זה לא משהו ש... ראשית, רק הגדולות לאחרונה באינסטגרם. לא, לא נראה לי. לא מציק להם? לא, א', כאילו, באמת, הכל מאוד מבונתה לחוץ לתוך כדי... בבית גם וגם בזה. כאילו, את צועקת אליהם, למה הכל מטומטם גם תוך כדי הסיטואציה? כן, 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 כן. לפעמים באמת כשבאים אלינו אורחים, גם ההורים וגם ילדים מביטים די המומים על ההצגה שקורית, אבל למפרע אני מעדיפה להיות המשפחה הזאת שמקיים כרגע הכל בתוך הבית, ואחר כך כאילו ממשיכים מי שיש לדרכו, והוצאנו את זה, שונא אותך, שונא אותך. כמות הפעמים שאחת המתבגרות יוצאת מכל הקבוצות, ואז חוזרת לכל הקבוצות. מדהים. די, זה, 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 שונא אותך, זה, זה. וואי, אני עוד לא בגיל שאני שונאת אותך, אבל... לא, זה, זה, אני חוסכת לך, לא, זה מעבר לפינה. אני חוסכת לך, כן. תודה לך. אני פשוט יוצא לי הרבה פעמים להגיד בבית, את מה שאני אומרת ברשת, כי זה כאילו אני אומרת, אני אומרת את זה לכל העולם, אז מה, אני לא אגיד את זה להם, ואז נגיד, ילדה ששואלת אותי, מה, לא כיף, לא כיף לך איתנו? תשובה היא לא. כן, זהו, לא כיף לי איתנו. לא. אבל זה לא התחושה שאני רוצה לתת לה. אם תביא ג'ין וטוניק, ותשאלי את זה שוב בעוד כ-10 דקות, אולי המצב ישתפר. את יודעת שאחד הדברים שאני ממליצה, ובאמת הולך איתי כבר שנים, והרבה עוקבות, כן, לא, אבל נגיד כשיושבים במסעדה עם ילדים, מה הדבר הראשון שאת עושה? לפני האוכל לילדים. דבר ראשון, כוס יין. אחרת כל האירוע הזה לא יכול לעבור... לא, יכול. כאילו, זה סבל, ממש. אבל עם כוס יין, הכל נראה יותר טוב. את רוצה להגיד לי שהמאזינות שלך, שבאו אלייך בשל צמד המילים שבט אמהות, שמיד שולח אותי למחוזות מחרוזת הענברים. אוי. הן שמחות שאת אומרת להם את הדבר הזה. זה בכיוון של מחרוזת הענברים. לא, נראה, בגלל המילה שבט, זה כאילו מרגיש דברים טבעיים. אבל עצם זה שאנחנו שבט, מאפשר לנו לעברר דברים שלא אומרים אותם מחוץ לשבט, את מבינה? זה לא מדורת השבט, את מבינה? הכוונה בשבט אמהות, זה שיש כאן איזשהו מרחב שהוא בטוח ופתוח לדבר את הדברים האמיתיים שכולנו מרגישות, ולהעביר אחת מהחוכמה של השנייה. נגיד, אני לומדת מדברים שאני רואה ברשת, ולא הייתי לומדת אותם אם לא היה לי שבט, כזה. ואני מרגישה טוב עם מה שאת צוחקת עליו, למשל, הייתי בהופעה שלך לא מזמן, והיה שם את הקטע שלה להרוז, שיורזים לחופשה, שכאילו את הורזת את כל הבית, יום חופש, לוקחים. לוקחים, אני פשוט חזרתי עכשיו מסיני, כן, ואני עצמאית, אוקיי? בעלי שכיר, אנחנו יצאנו בשני בלילה לסיני, ראשון הוא עבד, שני הוא עבד לא פחות עד 8 בערב. הוא ב8 בערב נכנס הביתה, כשאנחנו ב3 לפנות בוקר יוצאים. שואל, איפה הספידו שלי? לא, לא שואל, לוקח את הספידו שלו, הוא אומר, טוב, סיימתי להרוס. עכשיו, אני עצמאית, מה זה אומר? שאני ביום שני, ביום שנסענו, ב10:00 בבוקר, סיימתי לעבוד. סיימתי לעבוד. כי אני צריכה להרוס לכל הבית, ובהופעה שלך כזה רואים אותו, לוקח את הפקל קפה, אני באוטו, וזה בדיוק זה. אני באוטו. אני מוזמן לנסוע, בלעדינו נשמח, אמן. עכשיו, זה שאת מדברת על זה, וזה המהות של שבט, אז זה נורא נורא עצבן אותי תמיד, אוקיי? ואז כשזה קרה, אחרי שראיתי את ההופעה שלך, זה היה כזה, אוקיי, סבבה. זה פשוט אצל כולם. זה אצל כולם ככה. זה פשוט אצל כולם. כאילו ההומור, הוא לא רק כיתור, אוקיי? הוא מקל. כן. זה, אם יש דבר אחד שככה, זה התחיל. כי בדיוק אני לאחרונה יותר ויותר, חשה שכבר אני השגתי את האוזניים שלכם, אז אני גם לא חייבת להצחיק בשביל זה, אפשר פשוט להגיד, אבל לא משנה, באמת ככה זה היה בהתחלה, שהייתי לוקחת רגעים,
שהביא אותי ל-100% של תחושות קשות. באמת, עכשיו לא בצחוק, של תסכול, של בושה, זה הרגש הכי חזק אצלי, של בושה. ושל בדידות. אבל עם הבדידות לא הסכמתי. כאילו אמרתי, לא יכול להיות בעולם שזה עובר רק אצלי בבית. עכשיו, תנסי שנייה, היום ובאינסטגרם, ושבאמת, עולם המה מצחיק, שזה מותר להגיד דברים קשים, שנויים במחלוקת, שאפילו הפתוחות ביותר התכווצו, כי זה לא משנה. זה לא היה כשאת התחלת לדרכך. לא, לא, ותוסיפי על זה בחורה בתוך מגזר דתי-לאומי, שמאוד, כאילו, זאת המטרה, והמשפחה, וזה, שולחן שבת, וכולם שמחים, ורק אצלי הילד לוקח את הפסטה, ואיתה שותה נסטי דרך האף, ואז צורכים עליו, וזה מצחיק אותו, יוצא מהנחיר השני, על מפת השבת, סיפור אמיתי זה מתועד באחד הקליפים, למי שרוצה נשים בלינק. ואת אומרת, זה כישלון, אני כל כך גרועה, אנחנו הורים כל כך גרועים. את יודעת שכשאני הייתי מזמינה את גיסתי כאילו להצטרף לשבת, הנוסח היה, רוצים לבוא לעוד ארוחה של צעקות ולא כיף וילדים בוכים ונזלת, כי זה מה שהרגשתי שיש לי להציע, ואם אני לא אגיש את זה ככה, אז כאילו, זה... שזה יקרה, תתביישי? כן, אז אני, היו... חגים, שמצאתי את מי מתקשרת אחר כך לאורחים להתנצל, בעיקר הורים שהם לא באותו מצב כמוך. יו, את יודעת שזה קרה לי לא מזמן? שזה של משפחות וזה וזה, וכאילו, הכאוס הוא כללי. אבל כשהזמנו איזה דודים כאלה, להצטרף, והוא מגיע, וזה וזה. עכשיו, אני, באמת, המילה היא כישלון, כאילו, הבעיה כשאתה רואה שהכל גרוע מסביב, אצלי בכל אופן חוי מזה, זה משפיע עליי כי היא מגרועה, אני מרגישה שאנחנו זוג לא טוב. כאילו, לא הצלחנו. זה הכרטיס ביקור שלך. אחי, לא הצלחנו. סתכל איך הילדים מתנהגים. והיום אני יכולה לצאת יותר מהר מהבור הזה והבוט הזה, כי את אומרת, בואו לא נבודד רגע אחד, רגע קצה אחד של חג, ארוחת ערב זה, כולם רעבים וזה, ונשכח את כל הדברים היפים הטובים, את זה שהמורה מתקשרת רק פעם ביומיים, ולא כל יום, ולא כל הזמן מתקשרות אמהות להגיד שהילדה או הילד העליב, כאילו, זה מה זה, אבל זה לוקח זמן. אני רוצה להזכיר למאזינות שאני מבוגרת בעיניי, וכבר עברתי איזה דרך, וכל מה שאני אומרת זה היום בלהסתכל אחורה, באותו הרגע, בא למות, הרגשה, ממש רגשות רק רעים, אז מה היה קורה? הייתי מצליחה, זה הדבר היחיד שאני טובה בו, לקחת את הרגע המדויק שזה קרה. שתיית נסטי דרך נחיר, בעזרת פסטה, רק לקחת אותו. כי הוא אומר פה את הכל, הילד שלנו מוזר, לא מנומס, ורק אתו לדבר, ואז האם תייגת את בעלה, אם תייגת חברה שלה, בול, אחיין. ואז בפעם הבאה שזה קורה, את מרגישה קצת פחות נורא. או, יתרה מזאת, אני אומרת, זה יביא לנו לייקים. מבינה כבר בשלב מסוים, הרי את אומרת, למה אתה משכה לצאת לקמפינג? כי בסוף יוצאים מזה הפוסטים הטובים ביותר. כשנדם מנסה להגיד לי, בוא נלך לזה משהו שאני לא רוצה, הוא יגיד לי, יצאו מזה לייקים. אחלה תוכן. אוקיי, בסדר. איפה הסנדלים? אז אף בעלי עוד לא משלים כל כך עם המקצוע שלי, והוא רואה שאני עושה כל מיני דברים, והוא אומר לי כל מיני דברים, הוא אומר לי, מה את עושה? תוכן, תוכן, זה תוכן, תעזוב אותי תוכן. את מחזירה אותי לרגע שקרה לי אתמול בערב, להסתכל על הרגע הכואב הזה, ולהוציא ממנו את הלייקים, זה עוד לא פרסמתי את זה, כן? אבל שתי ילדות שהן הפרעות קשב, שתיהן עם טיפול תרופתי, אחת עם טיפול תרופתי קצת יותר אגרסיבי, שגורם לה לא לאכול. בכלל. בכלל. ממש. בכלל. כן. ואתמול בערב, שהסתכלתי בתסכול על קערת, על קופסת האוכל שלה, ועל העובדה שמעבר לזה שהיא לא אכלה בבית הספר, היא גם לא אכלה צהריים, ועכשיו שהגשתי לה ארוחת ערב, הייתי צריכה להכיל אותה כאילו ממש לעשות לה אווירון, והיא בתשע, אמרתי לעצמי, וואי, זה כאילו, זה ממש מדאיג אותי שהיא לא אוכלת, ואז טנג, נכון, יש לך את הממים? כן. ממים טיפולי פוריות, ממים זה, אז היה לי את מם בראש של מתבאסת שהילדות שלי כבר לא בצהרון, כי אני צריכה להכין צהריים. לוקחת תרופה להפרעת קשב, לא צריך להכין צהריים. כזה. אז כאילו, נכון, זה מבאס, סיטואציה מבאסת, אבל אפשר להסתכל על זה גם ככה. זה מאוד עוזר. בסוף דאגת, בסוף עשית את תפקידך כאם, זה פשוט הרבה יותר מהר, לא ששכחת ולא שהזנחת ולא שרפרפת את זה, ההפך, תעברי לפעולה למען זה, פשוט הרבה יותר מהר, בלי שזה יציף. ויהיה טריגרי למיליון ואחד דברים שלא קשורים לנקודתי, הפרקטי, מה אני עושה עם זה, שלא בגללי, לא בגלל...
באמת, אנחנו עובדות עם לא יודעת, כל כך הרבה שלא קשור לרגע של האירוע עצמו, מתלווה לכל אירוע, וזה כזה מטורף, החיבור הזה, וחוסר ההפרדה הזאת, בין מה שקורה לילד, ללמה זה אני, או קשור אליי, או קרה לי, אם שרשים את אמא שלי, עדיף. ברור. וזה, ויאללה, יאללה, בואו נפתור את זה, זה לא קשור אלייך, האוכל שלך נהדר, עשית אותו עם כל הלב, או לא עשית אותו עם כל הלב, לא משנה. יאללה, בואו נתקדם, בואו נתקדם. כן. כן, הילדה מאושרת, מחייכת, שמחה. ואני לא צריכה לא, חינצוריים, יאי. או שעובר עליה משהו, ובואו נפתור את זה בלי... בלי להשליך על זה את כל... ונחמיא לעצמנו ששמנו לב, ושהיינו פנויות לזה, או, וזה לזה בריא. לזה שמתי לב. בדיוק, שהיינו... ולא, כי... לחולצה הלבנה. עכשיו, לא, דרך אז... אגב, זו תקופה מפסח שהם רק הולכים בחולצות לבנות. תקשיבי. מבחינתי, אם זה לא קטם בצבע מדי בולט, לא, אין לי מספיק חולצות לבנות, הוא ביום ראשון רצה ללבוש חולצה לבנה, ואני אמרתי לו, לא, צריך לשמור אותה ליום שלישי. אצל הדתיים, אז לפעמים יש חגים, חג שבת, חג שבת, חג שבת, ואת לא מספיקה לחבס, אתם לא מספיקים לחבס ולגייץ, לא, לא, קח את החולצה הפרומה, בלי כפתור, כי את זה שומרים להם. יו, אין לתאר. טוב, לפחות היא סולחת לי על זה שאתמול הורדתי אותה בחוג בשעה לא נכונה. כאילו מבחינתי, זה שאני כישלון כאימא, כל עוד הילדים שלי אוהבים אותי ומבינים שעשיתי את המאה אחוז בשבילהם ושאני לא אימא מזניחה, אז הכל בסדר. היום גם לדעתי אנחנו הרבה יותר פתוחים, קודם כל לשקף וגם להתנצל על חוסר המושלמות. זה משהו שלא היה להורים שלנו. אז למשל, כשאת היום איחרת, וגם אני היום איחרתי, ואת נורא מרגישה לי, ואת מתחילה טוב לי, ואת מבקרים, ואת... עכשיו, אני לא אומרת לך כעס, כן? אבל את מוסיפה, תדעי לך שאני כבר שעה וחצי וזה. עשיתי את הכי מהר שהצלחתי. זהו, וגם לילדים, אני כל... אני עשה... אבל זה, אבל צריך גם איזה אומץ להגיד את המורכבות. אני הרבה מדברת עם המתבגרות שלי. אני בעצם עד... זוהר בערך הייתי אמא שכירה ב-100%, כולל שעם גילי ונועה כבר הייתי גם שכירה וגם בערב מופיעה, וכשזוהר, לפני שנכנס היום, התפטרתי והתמסרתי רק לסטנדאפ ולזה ולזה וזה. והרבה פעמים אני אומרת למתבגרות, תדעו לכם שכשאתם הייתם חולות, לא באתי לקחת אתכם מהגן, עברתם מסבתא לסבתא עד שבאתי אחר כך למחרת, זה לא היה פה נוקי פינוקי, אני כל הבוקר מבטלת פגישות כי אני יכולה, הייתי גוררת אתכם איתי, בפקקים למשרד פתח תקווה וזה, רגע, וזה קודם כל, אני אומרת את זה, תדעו לכם, זה, לא הייתי אותה אמא, לא, אבל פעם בכמה פעמים שהם גלגלים, בהנחה והם הקשיבו, כי לפעמים אני סיימתי 40 דקות של הופעה, והם מוציאות את האיירפודס, ואומרות, את מדברת איתי? את מדברת איתי? כן, טיפשה, ואני גם לא אחזור על מה שאמרתי, אז והיה ו... פעם בכמה נאומים, הן פתאום אומרות לי, דווקא היה כיף, ומזכירות לי דברים מנקודת מבטן, כי ילדה שבאה לעבודה של אמא, זה הביא לי טושים, זה, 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 ומתחילות לדבר ביניהם. ואז, ההורדת פאניקה היא גם תורמת לי, לא רק שאני אומרת במודעה, נכשלתי, בואו אני אקנה לכן משהו יפה, אלא הם עוד כן, הם לא צבו את זה רק ברע. נכון, אני חושבת שאני גם רואה את ה... סדרת ה... איך קראת לזה? איך אנשים נורמל? לא, כן, המקור, המקור לקיטור, אבל של הילדים שלך. כן, כן. השם עשו עלייך, שם עשו עלייך. ילדים זבל, לא יקבלו. זה מעולה. ולמה אהבתי את זה? כי זה כאילו לקחת את הדבר המזוקק הזה שאת רואה אצל הילדים שלך, ובמקום לעשות ממנו דרמה, או לעשות ממנו סרטון, או מם, את, הם כאילו קיבלו את זה גם. ואני רוצה לחשוב שאולי השימוש הזה בהומור, כדי להקליל או לנרמל, עוזר להם לראות דברים בצורה קצת פחות בטוח. דרמטית. כי גיל ההתבגרות הוא מאוד דרמטי. מאוד קשה לכולם. למה הפסיקו עם פנימיות? בואי תעשי על זה פרק כסימן שאלה. אימאלה, אימאלה, אימאלה. ואין מסתור ואין מקלט אטומי מספיק גדול בעולם. להכיל את הבלגן הזה. אבל לפעמים צריך להיות רגישים, כי אני כילדה זוכרת, כי גם במשפחה שלי, אמא שלי השתמשה בהומור, כי לפעמים מהר מאוד רגשתי שצוחקים עליי, ולא על הסיטואציה, או לא איתי, ולא מבינים, וזה וזה, ואז בזה אני צריכה להיזהר. כי לפעמים אחת המתבגרות נותנת באמת הופעה טרונית לקבץ, ואני יוצא לי כזה, והרסתי לה, כי אני לא יכולה להגיד לה, אבל... וקשקשה שהמחזור כבר יגיע, כי הפיל מאיזה זה כבר יוצא לך מאוזניים, לא, לא לבטל ולא להקטין, כי היא אמרה לך משהו עכשיו, מה זה אמרה? היא נבחה בשילוב שגה, בשילוב זה. ואת לא אמורה לעשות...
זהו, אני הייתי במגמת תיאטרון, ויש לי, גם אצל ההורים שלי, סצנה זכורה, שאני גם הייתי ילדה דרמטית. מפתיע, נכון? לא, שוק, את. ואני עומדת בראש המדרגות, וצועקת על אבא שלי, ואבא שלי אומר, פה זה לא חוג תיאטרון. כן, זה. תסיקי לצעוק עכשיו. כן, זה לא. זה משהו שכולם זוכרים, אצלי בבית, גם עם אגם אבא, גם אני. את הרגע הוא? כן, ממש, כי זה היה המילים, ואני הרגשתי כאילו, אני לא משחקת. אני אומרת לכם עכשיו באמת, את השל ליבי. רוצה שהבית יישרף. נכון, שאתם תישרפו. כן. ואז אני אומר, עושה את זה גם לילדים שלי היום, מעברה בין דורית, גם. כאילו, זה בדיוק זה, זה כאילו, בואו נרגע, כזה. והילדה חרב עליה עולמה. כן. אז ההומור הזה הוא צריך כאילו, הוא מצד אחד מקל, אבל מצד שני צריך להיזהר איפה משתמשים בו, ולא לצחוק על הילדים. לא, כן, זה או לא לצחוק עליהם בפנים. לפחות. אני יכולה לצחוק עליהם ברשת, הם עוד לא באינסטגרם, את מבינה? אצלך זה כבר בעייתי. לא, אבל הם חמודות, הם זאת זמן, לפעמים תורמות רעיונות, אבל הם בעיקר כל מה נותנים להרגיש מאוד סקנה ולא רלוונטית, ואם זה הכוח שלך, כאילו, אם זה הנשק שאנחנו משתמשים בו אולי, הוא בסדר ואני... איך הם יכולים לגמור סקנה ולא רלוונטית? את לא מבינה כמה זמן לקחת להשיג אותו, ומדוע הוא שר? אין איש יודע. נכון, אבל הילדות שלך זה יקח קייס. מדוע סרטון שהייתי בטוחה שישרוף את הרשת, עוד לא הגיע ל-10K צפיות? אין לדעת. זה מקצוע רע מאוד, המקצוע שבחרנו בו. בגיל 40 להתעסק עם לייקים וצפיות וביקחול. כיף לנו. כיף, כיף. לא, נורא, זה נחמד. רבוש. נגמר? יש. יש! אני אגלה לכם סוד, רויטל, כל פעם שקובעים איתה, היא קודם כל מברכת בהלוואי שנבטל. לא, זה לא... קודם כל, הלוואי שנבטל. זה בלב. לא, לא, יש לי הודעה שלך. בעזרת השם יבוטל, כן, נכון. ובעזרת השם נצטרך לבטל. אז את זה ביטלנו כבר איזה פעמיים. לא, פעם אחת לא באשמתי. כן? כן. אה, באשמתי? בזכותך, בזכותך. אני לא מבטלת. אז זה קרה. זה קרה. אז מה נבטל עכשיו? לפעמים, בוא כאילו נגיד נעשה קפה, זה כיף היה, ואז לא. ואז לא, סבבה. כן, גם מרחק גיאוגרפי. מה, אני נסעתי עליך שעה. את מקסימה. אני לא הייתי עושה את זה בשביל אף אחד בחיים. בבקשה, יש הרבה אנשים שהיו רוצים שאני אעשה את זה שלהם, אבל רויטל, רויטל זון יש רק אחת. חיים שלי. אהובות, אני מקווה שקיבלתן כאן קצת חומר לצחוק עליו, ושתצליחו לזקק את הרגעים המייאשים שבהם אתם קופצות על כדור פיזיו ונשבר לכם אגב, ואתם רוצות שמישהו ייקח אתכם מהסיוט שבו אתם נמצאות. תחשבו על הפן ההומוריסטי שבזה, של איזה כיף שאתם עושות ספורט, ו... סוג של ספורט. נכון, ומחטבות את עצמכם לקראת החזרה לגזרה שלא קורית אף פעם, גם כמה שנים אחרי לידה? 6 שנים אחרי לידה? 7 שנים אחרי לידה? את הצבעת עליי כאחת שלא חזרה לגזרה. אני לא חזרתי לגזרה, ואני 7 שנים לא אחרי לידה. אם אפשר את זה לא לשים בטיק טוק, שלכם הצעירים. סליחה, אני אדבר על עצמי. אני לא חזרתי לגזרה. למרות הקיפצוצים על כדור הפיזיו. ואם הפרק הזה אהבתם אותו, והיה לכם כיף ומצחיק, תשתפו אותו בסטורי, בוואטסאפ, בקבוצות האימהות הקרובות לביתכם, ונתראה בפרק הבא של אימא כמוך. עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אודיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.